איזה טיקו. לג'וך היה חתול. הוא לקח אותו לשפת הנהר והתחיל לרחוץ אותו. אבל שכן אחד אמר לו, מה אתה רוחץ חתול? החתול מתרחץ לבד. הוא אמר, לא נכון. עבר שכן אחר, אמר לו, אם תרחץ את החתול, הוא יהיה חולה. מה פתאום חולה? עובר השלישי ואומר לו, אם תרחץ את החתול, הוא ימות. מה פתאום ימות? והוא ממשיך לרחוץ את החתול. אחרי הצהריים עוברים השכנים, ורואים אותו יושב שם ובוכה. אומרים לו, למה אתה בוכה, ג'וחה? בגלל שמת החתול, הוא אומר להם. הם אומרים, לא אמרנו לך שאם תרחץ אותו ימות? לא אמר, שרחצתי אותו לא קרה לו כלום, ששחטתי אותו אז הוא מת. מכיר את הפיקום. אף אחד לא. אף אחד לא.